טוב. בוקר טוב, מה קורה? הכיור הזה עם פתח קטן. אנחנו דבר ראשון מגדילים את הפתח של הכיור ומתאימים אותו לפתח של טוחן אשפה, שהוא היום כמעט סטנדרטי בכיורים רגילים, אבל פה יש פתח של כיור ישן. אחרי זה אנחנו נקדח חור ונעשה את הלחצן שאיתו מפעילים ומכבים את הטוחן. אחרי זה נרכיב את הטוחן ונסדר את כל הדברים שצריך לסדר, את כל האינסטלציה, כולל חיבור המדיח. בפתח של הכיור יושב גומי שנקרא מגן התזה. התפקיד שלו בעיקר שבזמן התחינה לא ישפריץ מים וגם לא יעשה רעש. גומי יש לו פה תעלה, הוא יושב בצורה כזאת, אני הולך מסביב עד שהוא משמיע קליק. עכשיו איך אני טוחן? אני מקלף את הירקות לכיור, דוחף פנימה בעזרת היד, מפעיל את הטוחן בלחיצת כפתור. גם בזמן שהטוחן עובד, להמשיך ולהכניס לו לכלוך, אפילו לעבוד עם כמה שניות, מכבים אותו בלחיצה נוספת וסוגרים את המים. עכשיו אני נח. ביי, תהנו מהטוחן, תתקשרו לכל שאלה.